בסדר. אוקיי. אופה, יאללה. איפה אתה? אלירן? שם אני מתשניות. יאללה, זריז, זריז, מחכים לך כולם. טוב. יאללה, ביי. קנית אוזניות? בטח. יפה. איזה קניתי, תראה, שנות, כולם מצטרפות. הנה ניר שלנו. בגלל שתסק עם חשמל. חשמל, חשמל, חשמל. ניר. אה? שמור לי עליו, שלא... מה גל? יש לו אקדח סיכות. לא, זה אקדח מצאת. שלא יתחשמל. גל, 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 קח. זה קובע אוויר. כאילו לא, אבל... מובן מים. זה יורד את הכדורים הקטנים האלה ששמים במים והם גדלים, נכון? ניסה. יאללה, אלירן. אלירן, אתה מסיכון. איתי, שחר, אורי, עדיף, תפתחו מצלמה. יאללה, איתי ואביחי, הבמה שלכם. יאללה, אביחי. פנקנו בשיתוף. אחד. איזה לוגו. נעים לה, יפה. זה מה שיפה. רק לי לא עובד השיתוף? מי זה לי? ניר? ניר. יאללה, מצלמה? לא. לא עובד לי. לא עובד? כן, אני אסגור ואפתח, אסגור שנייה ואפתח. תעשה ריסטארט ותפתח. שחר, את מצלמה בבקשה? אופה. אול מול. יוניסטרים. אז נתחיל. רגע, עכשיו לי זה לא עובד. יאללה, יש הגבלה. תסגור רגע, תסגור. שאביחי נפטר? יש מצב שעשו הדיסקוט, זה קרה לו. גם לכם אתם לא רואים? אביחי שלנו נעלם. אתם גם לא רואים אותו? אני חושב שטיפה קרס לו. יש לי שהאינטרנט שלי פח. הוא באמת פח. היי, אתה החלפת מנורה. כן, ברוך השם. היי, יופי. אביחי? חזרתי, רגע. אולי תפתח את זה אתה איתי, את המצגת? אני יכול. אביחי לפתח אני. עדיף. יש לי את האינטרנט ממש טוב. האינטרנט של אביחי לא סוחר. אתה לא רוצה לראות את שלי. בדיוק עברתי לקבל את האמת, אבל... עברת לקבל תת ימי? כן. אז בואו ננסה עכשיו. לא, כאילו לקבל רשת, לקבל רשת. וגם וי-פיי. בואו נקבל עכשיו זה יעבוד יותר טוב. רואים את השיתוף עכשיו? אני לא רואה עדיין. אם אתה יכול לסבור ולהתחיל. עכשיו אני רואה. יאללה, גם אני. יופי. אז בעצם...
אולוול, כמו שאתם רואים, זה איפה שהרעיון התחיל. זה היה פרויקט שגם אני וגם איתי השתתפנו בו. ובעצם חשבנו על סטארט-אפ, חשבנו על הרעיון הזה של תוכנה שגם תנווה אותך בעצם בקניון. ותמיד כשהיינו הולכים לישיבות, לוועדות משקיעים, וזה היו אומרים לנו, אבל איך הניווט בתוך המבנה התבצע? כי זה... זה הבעיה הטכנולוגית שהרבה שעשו לפנינו את הפרויקט הזה, נתקלו בה. ושם בעצם הרעיון עלה, והחלטנו שאנחנו לא רוצים שלא תהיה לנו יותר את התשובה לשאלה הזאת, והחלטנו לפתור את השאלה הזאת בעצמנו. אז הבעיה שמצאנו כמובן זה שיש לך מקום גדול, אם יש לך לדוגמה קניון, אתה לא יודע עכשיו איפה... תקפתי לי, שאית את זה. אתה יכול, כאילו, אין לך... אני אמצליך אתה רוצה. תמשיך. קניון כזה, זה חובה לעשות מערכת כזאת. כן. אז כמו שאביחי אמר, הרעיון שלנו בעצם נובע מבעיה. בעיית ניווט מסוימת, אבל לא בעיית ניווט כמו, לדוגמה, ניווט בכבישים או ברחובות, כמו שגוגל מפס או ווייז מציעים, אלא ניווט בתוך מקומות סגורים, כמו למשל קניון, שזה מה שחשבנו עליו בתור סטארט-אפ. אז יש את השאלה למה אי אפשר להשתמש בתוך קניון עם Waze או עם Google Maps. התשובה זה בעצם שגם Google Maps וגם Waze משתמשים ב-GPS. ובתוך מבנים אי אפשר להשתמש ב-GPS בגלל חוסר הדיוק שלו, שהוא קריטי בתוך מקומות כאלה. אז איך בסופו של דבר עשינו את זה? זה הפתרון. אז חקרנו וגילינו שיש בעצם דרכים שאנשים השתמשו באיזה... אם זה לנווט כל מיני רובוטים שזזים בתוך מפעלים ודברים כאלה, וזה שלם אלגוריתם. שלם אלגוריתם, או בעצם simultaneous localization and mapping. מה שזה עושה, וזה מנצל דברים כמו ה-IMU של הפלאפון, שבודק כמה אתה זז, לאיזה כיוון, כמה מעלות אתה פונה, הוא יודע ככה לדעת לאן אתה הולך, ובנוסף הוא גם משתמש במצלמה של הפלאפון כדי לראות הצמנים שזזים, וככה לדעת בעצם לחשב איפה הבן אדם נמצא, ואז כל מה שחסר לנו זה את המיקום ההתחלתי שלו, שמשם אנחנו עוקבים אחרי לאן הוא הולך ובאיזה כיוון. ובשביל זה פשוט לקחנו QR קוד, הצמדנו אותו למקום מסוים במפה, המערכת יודעת איפה אתה נמצא בהתחלה כשאתה פותח את המפה שלך, את האפליקציה, ומשם היא משתמשת באלגוריתם כדי לחשב לאן אתה הולך, באיזה מהירות, לאיזה כיוון, ולדעת איפה אתה בכל רגע. אז עכשיו, אחרי שבעצם יש לנו את היכולת לעקוב אחרי המשתמש בתוך מפה, חסר לנו הדבר העיקרי של התוכנה או של האפליקציה, שזה בעצם הניווט, ניווט ממקום למקום. אז בשביל זה יש לנו את נווטמש, באמצעות נווטמש אנחנו בעצם מגדירים על מפה את האזורים שבן אדם יכול ללכת או יותר יכול לא ללכת, זה בעצם להגדיר על תמונה, או על מפה, או על אובייקט בתוכנית, קירות, או אזורים שחורים מסוימים שאי אפשר לעבור עליהם. ואחר כך אנחנו יכולים גם למצוא נתיב בין נקודה לנקודה, שאפשר באמת ללכת בו. כי אם אנחנו נגדיר קירות בתוכנית, אז פשוט נקבל כל הזמן קו ישר בין נקודה לנקודה. וזה באמת יפתור את הבעיה ולא נוכל לנווט את הבן אדם ליעד שלו. אז עכשיו נתחיל... כן. אז יתרונות של עבודה וזוגות. יתרון ראשון, זה בעצם, אנחנו נותנים כל הזמן אחד לשני מוטיבציה, שאחד בדאון, השני יכול להרים אותו. אנחנו גם הכרנו אחד את השני, את האמת, לעומק יותר השנה, אז זה בעצם עזר לנו, אנחנו... בימים קשים גם יצאנו לבחוץ, רצנו, התאמנו, זה באמת עזר לנו להמשיך ולהתקדם בפרויקט. כן, לירון, ואני רציני עכשיו. גם פיתחתם את הראש וגם את... וגם את הגוף. יפה. ואת הנפש. שני, אביחי. שני ראשים טובים מאחד, למי שמכיר את הפתגם הזה. כשיש לנו בעיה, במקום שבאדם אחד יושב וישבור על את הראש, יש לנו פה בעצם שני מוחות. זה גם יחסוך עוד זמן וגם יעילות. שלוש, כל אחד יודע שהשני סומך עליו. מה הכוונה? לפעמים בלילה כשאני עייף ואין לי כוח, אני אומר על עצמי לדוגמה, אני יודע שאם אני עכשיו לא אעשה את מה שאני צריך לעשות עד השיחת סטטוס, אני יודע שלא רק אני בבעיה, גם אביחי בבעיה.
אז זה עוד, עוד מקור למוטיבציה בשביל לקום ולעבוד. ואחרון, כשאחד לא פנוי, השני מחפה עליו. זה, זה פחות, זה, אפשר להגיד שכן היה, אבל בסופו של דבר גם לא היה בצורה, כאילו זה לא היה בתדירות, בגלל שאנחנו בסופו של דבר באותו בית ספר, אותם מגמות, אז יש לנו בערך אותו לוח זמנים, אבל בסופו של דבר כן נסתדר עם זה, כי לפעמים אחד הולך לפה, אחד הולך לשם, אז כן אנחנו מסתדרים עם הלוח זמנים שלנו. עכשיו, משהו שלמדנו השנה בצורה קצת שוחה, זה הצורך בלתכנן דברים. שלא המשימות שלנו לא היו הכי מתוכננות בתחילת שנה, זה קשה עלינו, היה לנו כל מיני בעיות בניהול זמנים בהתחלה, וזה אחד מהדברים הכי גדולים שבאמת... ולירון יודע. החשיבות של... כן, לירון יודע, לירון שמע את זה ממנו מספיק. החשיבות של כמה צריך לתכנן את הזמנים שלנו כמו שצריך, ולתכנן מה אנחנו עומדים לעשות, ופה גם נתקלנו בכמה בעיות. הבעיה הראשונה שהתקלנו בה זה שתכננו לעשות משהו אחד, תכננו להשתמש בתוכנה שקוראים לו PlaceNote, SDK, וביוטיליטי אחר שקוראים לו ARKit, שרצו להשתמש בהם ובעצם בקומפיוטר ויז'ן כדי למפות את המקום. ראינו דוגמאות של איך זה מתבצע, שלוקחים עם PlaceNote, ניסינו אחר כך אפילו עם OpenCV, עם הקומפיוטר ויז'ן של זה, בעצם לקחת את המקום, וביחד עם הכלים האלה יוצרים כמו מין מפת תלת מימד כזאת שלו, ואז לפי זה יודעים לנווט בתוך המבנה. חלקנו מסתבר שבסופו של דבר לא מצאנו אלטרנטיבה לעבוד ככה עם אנדרואיד. PlaceNote עובד רק לאפל, הרבה הצער, ולא מצאנו אלטרנטיבה לעשות את זה בשיטה הזאת עם אנדרואיד. ודבר נוסף, היה לנו בהתחלה גם סדר עדיפויות קצת לא נכון. חשבנו שאולי נצטרך להתעסק קצת יותר ביוניטי בהתחלה כדי ללמוד על זה, או לפתח, רצינו לפתח אפליקציה ראשונית כזה עם AR בשביל קצת להתנסות עם זה, אבל זה היה מיותר, זה היה בזבוז של זמן, באמת הסדר העדיפויות שם לא היה כזה נכון, ולמרבה מזל פתרנו את הבעיות על זה סופו של דבר. עם AR Core, גוגל כרגיל באו לעזרה. AR Core זה בעצם יוטיליטי של גוגל שמאפשר לך לעבוד עם AR, ולהם יש מה שנקרא את ה-Motion Tracking Feature שלהם. ה-Motion Tracking זה אותו דבר שיש לקרר מניקודים ממשלם האלגוריד, שבעצם עברנו במצב של מה שאתם רואים בצד שמאל, שזה כזה שרצינו ליצור מפה תלת מימד עם מה שהפלאפון רואה, למפה שידור ימנית, והשתמשנו ב-Motion Tracking ש-AR Core מציע לנו בשביל לעקוב אחרי איפה הבן אדם נמצא על המפה, וככה לעקוב אחריו באופן עקבי, אני מניח. עכשיו הדבר הכי חשוב, שזה האתגר הכי קשה שהתקלנו בו. זה האתגר המקצועי שלנו. אז החלטנו להסביר לכם אותו בהתחלה בצורת חמשיר או סיפור ילדים, ואחרי זה נסביר אותו במילים. וואי, אביחי, אני רואה את זה מפשוט, אני מקים אצלי שנייה. אוקיי. יאללה, אז. מעשה בשתי קומות. לאביחי בית בין שתי קומות. מאחת לשנייה, הוא רוצה לעלות? בראשונה הוא מנווט בקלי קלות, וגם בשנייה הוא חושב שזו שטות. ואז כשאביחי רצה להפוך זאת מציאות, הוא אמר לעצמו, אוי, איזה טעות. איך עשה זאת עם הפעה אחת? הוא ניסה עם OpenCV, הוא ניסה עם PlaceNote, אך שום דבר לא עבד. אמר אביחי, אוף, הפרויקט שלי לא רץ. ואז הגיע לירון הרשץ. תעביר שקופית. העברתי. מה הבעיה? תשתמש במפה לכל קומה. מה? אמר אביחי בתדהמה. עם QR code זה בטוח יעבוד. וככה אביחי ניווט בחופשיות, חי באושר ואושר עם מערכת ניווט. אז בעצם בסיפור אתם יכולים לראות שבהתחלה היה לנו תוכנה שהיה אפשר בסוף בהצלחה לנווט בה בקומה אחת, אבל היה אפשר להגיע מיד ליד, היה קטגוריות והיה לנו הכל. אבל בסופו של דבר בבית של אביחי יש שתי קומות ורצינו להרחיב את התוכנית.
אז אחרי מאמץ, אחרי הרבה זמן, חשבנו על רעיון של לעשות בעצם מפה אחת לכל קומה, שבתוכנית זה היה קצת יותר מסובך, ותכף אני אסביר לכם למה. ובסוף גם אחרי שהתייעצנו עם לירון, אז פשוט הגענו לפתרון הזה. יפה. אז בעיקרון פה המצגת נגמרת, יש לנו גם סרטון להזמה. אז יש לי איזה 10% בפרויקט שלכם, לא? אפשר להגיד. בעיקרון, אחת הסיבה שהמפות עצמן לא היה קשה לשים יותר מפה אחת, זה שהמפה עצמה היא תמונה שאנחנו לקחנו כמישור שהבן אדם יכול ללכת עליו, ועליו הגדרנו אזורים שהם קירות ושהמפות עצמן ממוקמות, הן ממוקמות אחת ליד השני בהיררכיית מה של יוניטי, אין פה הרבה, אין פה, הם לא באמת... דמיינו עולם שיש עליו שתי תמונות. והיינו צריכים להבין איך להעביר את הבן אדם ממקום אחד לשני, ובשביל זה שהשתמשנו בסריקה של ה-QR code כדי במקום רק לשנות, למקם אותך על המפה שאני נמצא בה עכשיו, למקם אותך על מפה אחרת. הגדרנו את ה-QR code למפה אחרת, וכשסרקת אותו זה העביר את השחקן שלך בעצם, כי בסופו של דבר זה מה שזה, זה כמו משחקן שהאפליקציה רואה, זה העביר אותך את האובייקט של המשתמש עצמו למפה אחרת, וככה יש לך לומר. אז יש פה הדגמה, קטנה, שורקים את ה-QR code, מקבלים את המיקום ההתחלתי, ואתם יכולים לספור קטגוריות, סתם נגיד stressful situation, תספור שירותים, תופסים בגדים נגיד בבית, זה מעביר לכם רק את החדרים במקום הרלוונטי, בקטגוריה הרלוונטית. דבר רציני. אז נגיד, אני עכשיו רוצה לרדת לקומה למטה, אז נוות ל... אני עושה קצת שטויות פה בגלל שאני צריך לקחת איתי את הלפטופ, אבל... אתה יכול לראות גם למטה שיש בעצם מינימאפ שהוא גם מראה את הנתיב, ויש לכם גם חצים מסוים על המסך, על המצלמה, וכשאתם מתאים את הטלפון כשהוא מקביל לרצפה, אז בעצם יוצר מצב שכל המסך מראה את המינימאפ. וזה עבר אותי מפה, אני הולך לקטגוריה של הביי ביי, הוא מכוון אותי ליציאה, ומכוון אותי לכיוון הדלת. אני רוצה טוב על הידיים שלי יום מלאות. סרצה. אז בעיקרון, זה הפרויקט. איזה תמונה! כל הכבוד. יאללה. חבר'ה, מחיאות כפיים, תנו להם מחיאות כפיים. יפה, כל הכבוד, אלופים. באמת פרויקט ברמה, הרמה מאוד מאוד גבוהה. לא, לא עכשיו, אני מעדיף עוד מעט. נותן פייט לכל המוקדים של הדרום, גם למוקדים של המרכז, שזה ה... יש שם מוקדים מאוד חזקים. כל הכבוד חבר'ה, רמה מאוד גבוהה. תודה. יאללה, עכשיו ניר וגל. יאללה. דקה, אני צריך דקה. אתם צריכים דקה, אין בעיה. בסדר. מישהו רוצה להתחיל לפניהם? ניר, מתי שם תפקידה שם? עדי, אורי? זה המיטה, לא? טוב. יאללה, נשאר לו... אני אתחיל שנייה. בסדר, קחו לכם 5 דקות, תארגנו לכם מה שצריך, הכל בסדר, תנשמו אוויר, אתם יכולים לקחת משף, שאיפה 2, זה בסדר. שאיפה 2, מי שיש לו אסתמה. אגב, אמרו שמי שיש לו אסתמה ומשתמש במשף, הסיכוי שלו לחלות בקורונה הוא קלוש. קלוש? הוא גבוה, לא קלוש. לא, קלוש. טוב, נגיעו נשמיע אוויר מפנן כזה, לא? המשף הורג את הנגיף או משהו. באמת? כן. יאללה, ניר, מוכנים אנחנו? תן לו 5 דקות,
ואז נתחיל.